داره که من تشکر بکنم از مدیران سالن کدمت عدن در اطراف کدیما و بین کدیما و نتانیا که این فرصت به ما دادن و این استودیو موقت را واقعا برپا کردن. دکور خیلی واقعا خوبی زدن اینجا برای ما و تشکر میکنم از طرف شماها و از طرف هیئت مدیره تلویزیون ما. و در کنار من جناب آقای پیریان یاکوب، وکیل دادگستری. پیران جان، یه نفر که بره یه چک بده، این چک به قول اسرائیل کیسویی نداشته باشه. 14,000 تا چک در روز برگشت میخوره در روز. خیلی سخته. זה מאוד קשה עבור הכלכלה בארץ. זה פוגע מאוד בכלכלה, זה פוגע במסחר החופשי. ובצ'קים קטנים, בסכומים קטנים של 1,500 עד 1,500, 2,000 שקל, מאוד קשה לגבות את זה, כי הכדאיות לגביית הצ'קים כאן עבור האדם הקטן היא מאוד בעייתית. איזה בחינה? מבחינת האגרות, אגרות בתי משפט, הוצאה שכר טרחה של עורך דין שמטפל בתיקים הללו. אתה מתכוון לומר שאם בן אדם שחזר לו צ'ק ואין לו כיסוי, בכדי לטפל בצ'ק הזה, להגיע להוצאה לפועל, הוא זקוק לעורך דין. או שהוא יכול לעשות את זה לבד. תמיד במערכת בתי המשפט קיימת הלשכה לסיוע משפטי, שהיא תפקידה לעזור לאדם הקטן בהליכי המשפט והוצאה לפועל, בכל ההליכים המשפטיים. הם כמובן לא יכולים לייצג אותו בדיונים וכדומה, אבל הם יכולים לעזור לו במה שנקרא בשפה העברית טופסיאדה, למלא את התפסים ולגשת על מנת לזרז את ההליך. כאן הוא חוסך את עמלות שכר טרחת עורך הדין. לפעמים ישנה בעייתיות גם עם זה, הרבה גם כאשר נפתחים תיקי הוצאה לפועל ישנה בעייתיות לגבות את הצ'קים, ולפעמים יש צורך לפנות לבצע עיקולים, חקירות יכולת והליכים מבצעיים מה שנקרא. בקיצור, אם יש צ'ק שחזר, אתה במילים אחרות אומר לי, לא כדאי אפילו להתעסק עם זה. תלוי בסכומים ותלוי במי שהוציא את הצ'ק. אם יש מאיפה לגבות, בהחלט שווה. המצב הכלכלי היום קשה. מה עושים בכל זאת לגבי הצ'קים? יש כאן לראות את שני הצדדים, גם את בעל הצ'ק שהוציא את הצ'ק שהוא חזר, וגם את מי שהיה אמור לקבל את התמורה. לגבי מי שהיה אמור לקבל את התמורה התייחסתי קודם בתשובה, גם לגבי בעל הצ'ק, מי שהוציא את הצ'ק. הצד השני של המתרס. הצד השני לפעמים זה בעקבות המצב הכלכלי הקשה. אף אחד לא רוצה להיות מסובך בהוצאה לפועל, בהליכים משפטיים. אז גם כאן מערכת המשפט באה מאוד לקראתם, וישנה אפשרות לחלוקה ולתשלומים על פי יכולתו של החייב. עורכים חקירות יכולת ועוזרים לחייב להתארגן על מנת לסיים בצורה הטובה ביותר. ברגע שחייב רוצה להגיע להסדר ולשלם, מערכת המשפט ומערכת לשכות ההוצאה לפועל באה לקראתו. כן, גבירותיי ורבותיי, חזרנו אליכם, לאלה שמצטרפים לנו עכשיו. אנחנו נמצאים כאן בחצר האולם, אולמי קדמת עדן, ליד קדימה, קרוב מאוד לנתניה. הקימו לנו כאן ממש אולפן מאולתר, אז אני רוצה להודות להם, במיוחד למרדכי ספיר. תן לנו איזה רצפט, ככה בדקה אחת. על רגל אחת. למרות שזה מאוד קשה, על רגל אחת. בדיני ירושות וצוואה תמיד מומלץ, גם מתי שהיורשים ידועים, להכין תמיד צוואה. ההוצאות הן לא יקרות כל כך, וזה מונע סרבולים ומלחמות של הילדים ושל המשפחה, שזה גורד לפירוד בשלב מאוחר יותר. בדיני מקרקעין, עצת זהב זה תמיד לבדוק את הנכס, את המצב הפיזי והמשפטי והתכנוני שלו, בייחוד על המצב התכנוני, שלא ייווצר מצב שבן אדם קונה קוטג' בקו שני לים, ולאחר תקופה מסוימת ייבנה מגדל דירות ויסתיר לו את כל הנוף. ותמיד לדאוג לערוך את כל ההסכמות בכתב בחוזה שעורכים. מה קורה אם אדם רושם צוואה עבור ילד אחד? שאר הילדים מבחינת החוק יש להם איזה זכויות? כרגע המצב המשפטי בארץ קובע
אם מנוח השאיר צוואה על שם אחד, אפילו שזה לא על שם הילדים ויש לו יורשים אחרים, מקבדים את הצוואה שלו. כל עוד הצוואה היא לא פגומה, היא תקינה, הזוכה על פי הצוואה רשאי, וסביר להניח שגם בית המשפט יקבל, יקבע כי הצוואה היא חוקית, הוא יקבל... למרות שהם ילדיו? למרות שהם ילדיו. זו הצוואה, כי אם הוא רצה לתת לילדים וליורשים לכל הילדים, הוא לא צריך להכין צוואה כלל. כי הילדים והמשפחה הקרובה, תלוי במעגלים ועל פי החוק, הם היורשים החוקיים. במידה ואין צוואה, אז הולכים על פי החוק ועל פי המעגלים של הקרבה, על מנת לחלק את הצוואה, לחלק את הירושה, סליחה. از مدیران این سالن کدمت عدن آقای مردخای سپیر و بقیه دوستان سپاسگزارم که این فرصت به ما دادن. تا برنامه‌های آینده شما را به خدای بزرگ می‌سپارم. همیشه شاد و پیروز باشید.